איך יש להתייחס להדרכתם של אדמו"רים רבים, בלז, ויז'ניץ, סדיגורה, סאטמר ועוד, לא לשמור על הנחיות הבריאות בזמן שמגפת הקורונה משתוללת? זה לא מובן כלל. לפי ההיגיון ולפי ההלכה והמוסר. שמעתי שיש מתרצים דרך זו, שסוברים שהנזק הנפשי והרוחני מחמת ניתוק חברתי חמור יותר. האם יש מקום להסבר כזה? לפחות ללימוד זכות. הנושא מתחלק בשלושה חלקים. השאלה העקרונית של המשקל הבריאותי לעומת המשקל הנפשי של הבית, מה יעשה אדם כשהוא נתקל בשיטות שונות בין חכמים? נושא שלישי, איך להתייחס לחכמים שאומרים דברים לא מובנים? שאלה ראשונה, המשקל הבריאותי מול המשקל הנפשי. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. ונשמרתם לפעמים. זה כרוך במאמצים ובקורבנות, זה נשמע. כרוך בניתוחים קשים ובדיאטה קשה ובהוצאות כספיות גדולות. לפעמים יש לזה מחיר. קל וחומר מבחינה ציבורית. בשביל הנשמרתם הכלל ישראלי, החייל מסתכן, ולפעמים הוא נפצע, או השוטר, אבל, ולפעמים הוא סובן מזה כל החיים, אבל חייבים, ונשמרת. מצוות יש לקיים גם כשהן כרוכות בצער. בכל אבך ובכל נפשך ובכל מודך. בכל אבך אפילו להתגבר היצר הרע. בכל נפשך אפילו את נפשך. בכל מודך ובכל ממונך. שוודאי הדברים האלה גורמים נזק נפשי גדול לאדם שהוא מאבד את כספו, שהתגבר על היצר הרע, שהוא צריך להקריב את החיים, וצריך מסירות נפש. יש רב אחד רצה להוכיח שמצטער, פטור מהמצוות, ולמד את זה מסוכה. כולם יקשו עליו. סוכה זה דין מיוחד. תשבו כן תדורו. אם מטפטף לו מים מהתקרה בחדר, בבית, הוא עובר לחדר אחר.
אותו דבר, אותו דבר בסוכה. אבל באופן כללי גם מצטער, צריך מצוות, ואי אפשר לומר אני לא מתחבר. זה כתוב בספר שוט בסמים ראש, של רבי שאול לוין מברלין, שגדולי ישראל מאוד נחלקו. יש אומרים שזה בכלל לא הראש, זה המסעות של רבי שאול ברלין, שהיה מקורב לחוגי המשכילים. יש אומרים לא נכון, זה מהראש. אתה לא מבין, לא מבין, לא תמיד מבינים. ויש דברים, יש אומרים באמצע, הוא שילב תשובות הראש שהוא מצא לדברים שלו. מסקנת הפוסקים, כמו הרב קוק, מתייחסים לנאמר ולא לאומר. ואת אם הוא אומר סברה נכונה, אפשר לקבל, אי אפשר לומר. הוא היה משכיל, אז מה הוא היה משכיל? אבל אמר דבר נכון. קבל את האמת ממי שאמר. אבל אם הראש אומר משהו, בין שאני מבין, בין שאני לא מבין, אני מקבל. אבל שם יש דברים שלא ייתכן שהראש אמר את זה. לכן, נכון, נזק נפשי, רוחני, חברתי, אבל ונשמרתם. נוסף לאחר צריך לדעת. אם אנשים יהיו חולים, הרבה אנשים, זה גם יגרום נזק גדול, נפשי, רוחני. אנשים חולי קורונה, איזה ייסורים נוראים. הרופאים והאחיות שמטפלים בהם, הם יוצאים עם נזק נפשי לראות אותם מתייסרים. ואנשים מתים. נטו, לא זוכר כמה, 1,700. זה גם גורם נזק נפשי וחברתי. זה הנושא הראשון. מה לעשות? איך לשקול? אומרים לך לצאת מהישיבה עם ליווי, תצא עם ליווי. אבל זה מבזבז לי זמן. תבזבז לך זמן. תלמד. כשאתה מחכה. לא לזלזל. בהנחיות הבריאות. דבר שני, מה יעשה בן אדם? יהודי צדיק וטוב. והוא רואה רב אחד אומר ככה, רב אחד אומר ככה. כשהוא היה סנהדרין, היה מכריע. אין סנהדרין. אז הולכים אחרי הרוב. אחרי רבים לטוב. אמנם, הליכה אחרי הרוב מדורייתא, זה רק הם ישבו כולם במושב אחד. כלומר, כולם סברו, שמעו את הסברות של כולם. וכולם התווכחו עם כולם. וכולם יודעים דברי כולם. ואחר כך מחליטים. אבל אם רב אחד יושב פה, ורב פה, רב פה, הם לא יודעים אחד מה אמר השני. זה לא, אחרי רבים להטות, מדורייתא. אבל מדרבנן כן. כי בכל זאת, יש סברה שהרוב צודק לעומת המיעוט. פה רוב הרבנים אומרים שצריך מאוד מאוד להיזהר.
אז צריך מאוד מאוד להיזמן. נוסף לכך, כלל שני להכרעה, מר הדאטרה. הרב של תל אביב, הוא מחליט לתל אביב, הרב של חיפה לחיפה. הרב פיינשטיין אומר, הרב של מינסק, הוא לא פוסק בשביל פינסק. לכן צריך ללכת על פי רוב הרבנים. דבר שלישי, עוד כלל הכרעה. רבו. אדם הולך על פי רבו. עוד כלל, זה הכלל הראשי, לפני כל הכללים. לנתח את הסברות, וכאן הולך. לפעמים כתוב, צריך לשאול רופא. אבל יש הלכות בשולחן ערוך. חולה ביום הכיפורים, מה יעשה? לא כתוב תשאל רופא. למה? אין רופא. אם יש רופא, אין שאלה. אבל אין רופא. מחמירים מספק. וגם היום, רוב הרופאים אומרים שצריך להיזהר. רוב הרופאים בארץ, רוב הרופאים בעולם. שולחן ארוך, רופאים אומרים, אל תאכל מיום הכיפורים. רופאים אומרים, אתה חייב לאכול מיום הכיפורים. רוב רופאים. הולכים אחרי הרוב. הולכים אחרי הרוב ותלמידי חכמים, הולכים אחרי הרוב ורופאים, הולכים אחרי הרוב בטובי העיר. המועצה, המזכירות, לא יודע. הכנסת. תשובת הראש לגבי הרוב, טובי העיר. דבר שלישי, איך תתייחס לרבנים, לרב? רבנים שאומרים דבר לא מובן. לא אומר, זה לא מובן. ומה? אתה שייך לבד למען חיפוש מומים אצל אחרים? אדם לא צריך לתקן את הזולת, אלא אם כן הזולת ביקש. הוא לא צריך לתקן את הרבנים, אלא לתקן את עצמו. אפשר לחשוב שיש לו כל המעלות, ואז הוא מחפש את המומים של הזולת. אם נחליט שאלה מומים, מאוד יזהר. לא לבקר את הזולת. קל וחומר, לא לבקר חכמים. אתה יכול לומר, לא מובן. אם זה רב לא גדול, אלא לומד תורה רגיל כבודי, אפשר לומר, מוזר. אם זה רב גדול, מה אתה אומר מוזר? תגיד, לא מובן. אני לא מבין. ביקשתי מהרב, מרדכי ציון, לכתוב ספר, פסקים מוזרים, פסקים לא מובנים. תלוי בגדלות האומר. הוא לא עוד לא גמר את הספר, כי כל יום אני שולח לו פסקים. מה נעשה? נתן מדרך גדולים. צריך לומר לא מובן, מי אתה לשפוט. ואני תמיד מסבר סיפור על הבעל שם טוב, שהיה לו מתנגד חריף, רבי נחמן מהורודנקה. הרב מרדכי ציון טוען שהוא סיים 3/4. השאלה האם עד שישתיים את הרבע שנשאר, לא הוסיף לו שליש.
עוד היום שלחתי לו אחד, צעק מוזר, מוזר. אבל לא אסור לומר ביקורת על תלמידי חכמים, אז נגיד על הרב מרדכי ציון, מה שעוד לא סיים, מוזר. אם היה גדול, כמו הרב קניבסקי, היו אומרים לא מובן, אבל הוא לא גדול, אז אומרים, מוזר שהוא עוד לא סיים. בסדר. נחזור לענייננו. אבל שם טוב היה לו מתנגד, שקראו לו רבי נחמן מרודנקה, שכל הזמן היה אומר ביקורת עליו על שם טוב. פעם הוא שמע תלמידיו שמתבטאים קשה נגד עליו השם. ואמר להם, איך אתם מדברים ככה על אדם קדוש? אמרו לו, אנחנו חוזרים על דברי הרב. אמר, מה שמותר לי לומר, זה לא אומר שמותר לכם לומר. הביא משל, שני אומנים שעבדו שנים לעשות את הכתר של המלך. והיה צריך עכשיו לקבוע את היהלום שבכתר. זה אומר בקור, זה אומר בקור. אחד אומר, אתה לא מבין, אתה לא מבין, אתה טיפש, אתה מטומטם. אדם ברחוב, הקשיב בוויכוח, החליט להתערב. ואמר לאחד מהשניים, נכון, אתה טיפש. אמר לשני, אפשר לדעת, מה אתה מתערב? אתה בכלל נקפת אצבע בבניין הכתר של המלך. אנחנו 10 שנים עובדים יחד. פה יש פרט שאנחנו לא מסכימים. וכיוון שזה בנפשנו, אנחנו מתבטאים בחריפות. אבל אתה לא מבין כלום בזה. שתוק. אתה הטיפש. הנה אחד ניחש את הפסק המוזר ששלחתי היום. רב אחד, לא, זה לא מה ששלחתי היום. טוב. שלחתי אחד באותו נושא, זה היה באמת חרושת לפסקים מוסריים. אם כן, איך לי זה היה? היה תלמיד, אמר הרב סיודה, רבנו, יש רבנים, הם אשמים בכך שאנשים נהרגו בשואה, כי רצו לעלות לארץ, ואמרו להם לא לעלות. אמר הרב סיודה, לפני שאתה רוצה ללמוד תורה, אתה צריך ללמוד כבוד תלמידי חכמים. אמר התלמיד, נכון. הרב ילמד אותי כבוד תלמידי חכמים. ב8 פעמים לימד אותו. אחר כך אמר, עכשיו שאל את השאלה שלך. קודם כבוד תלמידי חכמים. מה שאמר הבעל שם טוב, מה שאמר רבי נחמן מרודנקה, מה שמותר לי לא מותר לכם. זה תשובת חוות יאיר, שמודפסת באמצע ספר חפץ חיים, בין חפץ חיים לשמרת הלשון, על ביטויים מאוד חריפים שחכמים אמרו אחד על השני. נחש. אחד אמר, רבי אמר לרבי לוי, כמדומני שאין לך מוח בקודקודך.
מה זה? הוא מסביר אחד אחד, חבוץ יאיר. זה לא אומר שלא היה להם כבוד עצום. אבל לפעמים שקלו שנצריך לומר חריף. אבל זה לא אומר שלנו מותר. ולכן, רבנים גדולים מאוד, שאומרים דברים מוזרים, צריך לומר, לא מובן. ואם זה רבנים רגילים, כמוני, צריך לומר, מוזר. לא להתבלבל. הרב הזה, שאומר דברים מוזרים, יש לו תלמידים? אם אתה תהרוס את הדמות שלו, יהיו תלמידים שלא ישמעו לו, והם שומעים ממנו גם דברים טובים, ומחזיקים מעמד בזכותו. מאוד מאוד להיזהר. פעמים נשבר האמון של אדם ברב שלו, אבל זה הייתה משנת היחידה, מתפרק לגמרי. זה סברה. כדי להסביר על כבוד תלמידי חכמים, מבזה תלמידי חכמים, כתוב בגמרא, אפיקורוס, כתוב במשנה, סנהדרין, כל ישראל יש להם חלק עולם הבא, חוץ מאפיקורוס, כתוב שם, נדמה לי רבי עובדיה, מבזה תלמידי חכמים. או מפרש אחר אומר. צריך מאוד להיזהר. בלימוד תורה, הנה, מישהו ראה את הדבר השני. הרב הוציא היום מדריך למשפחה, וכולו לא צנועה הצנזור, רחמנא ליצלן. הוא כתב רחמנא ליצן. רחמנא ליצן. כלומר, איש שמתחתן עם איש, מדריך נישואין. כתבתי על זה מוזר. כמובן לא קראתי. אחד שאל אותי הבוקר. אני רוצה להתחתן עם בחורה, אבל היא רוצה להישאר עם החברה שלה, ואני רוצה להישאר עם החבר שלי. מבורש חבר, אתה חיים גבר? לא, עכשיו פחות בגלל הקורונה. אני חיים גבר, היא חיה עם אישה, נתחתן יחד, נהיה נשואין, וכל הרבה נמשיך. מותר? אמרתי לו, מותר שתעשה תשובה ותפסיק את זה. זה שאלה, זה שאלה. גם זה יש רבנים שאמרו לעשות. מוזר, מוזר. אולי לא מובן, לא, לא, לא. גדולי עולם לא אמרו דבר כזה. אז, בסיכום, רבנים שאומרים לא להקשיב להוראות, צריך, לא מובן. מישהו שלח לי יוטיוב על רב גדול, יושב עם כל החסידים, בלי מסכה, בלי ריחוק, בשוטר, בלי מסכה, אומר לו משהו. אומר הרב הגדול, ראו אותו.
הוא עושה מלאכתו, אני עושה, אנחנו עושים מלאכתנו. הוא חשוב, הוא יקר, לוקח את היד ולטף לו את היד. אנחנו עושים מלאכתנו. אנחנו לא מתערבים במלאכתו. הוא לא מתערב במלאכתנו. ככה באהבה גדולה ובכבוד גדול. יש כאלה שמעליבים. לא, לא, הנה. נכון, בכל זאת. זה לא מובן. טוב, עד כאן היום. אשרי החוזרים. פה יש עוד שאלות שלא עניתי. מחר אפשר להחזיר שאלות שלא עניתי. אשרי החוזרים ללימודים, גם ללימוד הזה. שלום. תודה רבה רב אבינר. אני אמרתי שלום לילד אחד שם. ברוכים תהיו.